האם ידעתם שחשמל, קיטור וטמפרטורות גבוהות הם סיכונים שאינם נראים לעין אך מסוכנים מאוד? סיכונים פיזיקליים לדוגמה, חשמל, קיטור, טמפרטורות גבוהות הם אולי לא תמיד נראים לעין, אבל הם מסוכנים מאוד. בואו נחקור את הסכנות הללו ונבין כיצד להגן על עצמנו. נתחיל בחשמל. טיפול בחשמל יבוצע אך ורק על ידי חשמלאי מוסמך, ורק לאחר בדיקה מקיפה, ניתוק ואישור מתאים. תמיד הקפידו לעבוד רק עם כלי עבודה וציוד תקני ובידוד תקין. סכנת התחשמלות קיימת גם כשלא רואים אותה, ולכן חייבים להקפיד על כללי בטיחות קפדניים. לפני כל עבודה עם חשמל חובה לוודא: 1. שהמערכת מנותקת ממקור המתח. 2. שאין כבלי חשמל גלויים, קרועים או חשודים. 3. שכלי העבודה תקינים, מסומנים ועברו בדיקה תקופתית. 4. שיש בידוד תקני לכל הציוד. ולעולם, אל תיגעו בכבל חשמל חשוף. אף פעם אל תבצעו עבודה במתח, אלא אם אתם חשמלאים מוסמכים עם רישיון בתוקף. ולמוסמכי העבודה בחשמל, חובה ללבוש את ציוד המגן הבא: כפפות מבודדות, נעלי בטיחות עם סוליה המבודדת, קסדה מתאימה, בגדים מכותנה לא דליקים, עם שרוול ארוך, ריתמת הבטיחות במקרה של עבודה בגובה. וכעת נדבר על הסכנות בקיטור ובטמפרטורות גבוהות. קיטור וטמפרטורות גבוהות עלולים לגרום לכוויות קשות. לכן, הישמרו מפני פגיעה ולבשו ציוד מגן מתאים כגון כפפות עור, מסכת פנים, סינר וכדומה. ולעולם, אל תתקרבו לצנרת חמה או למחלים בלחץ. התרחקו מצנרת חמה וממחלים בלחץ. בנוסף, במידה ואתם מרגישים חום קיצוני או רעידות חשמליות, התרחקו ודווחו מיד. הדבר עשוי להיות מסוכן ואף קטלני. ולסיכום, כמה דגשים חשובים שעליכם לזכור. טיפול בקיטור בטמפרטורות גבוהות ייעשה רק על ידי עובד מוסמך, איש החזקה. תיקון או התקנת חשמל ייעשה רק על ידי חשמלאי מוסמך. חשוב לציין, לא כל אדם במפעל הוא עובד מוסמך. עובד מוסמך חייב להיות עם רישיון בתוקף או תעודת הסמכה רשמית, לעבור הדרכות בטיחות בתחום העבודה, לקבל אישור מהממונה, מנהל המשמרת או מנהל המפעל. עבודה בחלל מוקף כגון מחלים, שוחות, בור מתחת למכונה, קיטור, מיקסר וכדומה מסוכנת מאוד. לפני שנכנסים חובה מספר פעולות. 1. חובה לעבור הדרכה ייעודית ולהבין את כל הסיכונים. 2. חייבים לבדוק שאין עדים רעילים או חומרים מסוכנים בתוך החלל. לפני כניסה לחלל מוקף, חובה לבדוק את רמות החמצן והיעדר גזים מסוכנים בעזרת גלאי גזים אישי. רק אם המכשיר מראה חמצן מעל 19.5% ואין התראות, מותר להיכנס. במקרה של אזעקה, יוצאים מיד ומדווחים. 3. והכי חשוב, מותר להיכנס רק באישור המנהל הישיר, מנהל המשמרת או מנהל המפעל. זכרו, חלל מוקף עלול להפוך למלכודת חיים. הבטיחות מתחילה בכם. וכעת, נענה על 4 שאלות לסיכום. עליכם לענות על השאלות בסוף הלומדה, ולאחר המענה, לשלוח את השאלות בטופס שמולכם. עליכם לסמן בכל שאלה את התשובה המתאימה ביותר מתוך 4 התשובות שלפניכם. 1. מהו הצעד הראשון במקרה של כבל חשוף? 2. אילו נזקים עלול לגרום קיטור? 3. למה חשוב לבדוק את תקינות הבידוד החשמלי? 4. מתי ולמי מותר לגשת למכונה חמה?